עכשיו, כל החיים שלי הולכים להיות הפגנה אחת גדולה למען לגליזציה. מה אני אמורה לעשות? את במינוס 172 אלף שקל. אז מה את אמורה לעשות? להחזיר את הכסף. יא, זה לא יאמן, אנחנו למדנו באותה כיתה. בוא נלך, אתם לא זוכרים אותה, אני הייתי מועד עליה מלא. אני הייתי מועד עלייך מלא. אם אתם רואים את הוידאו הזה, סימן שאני מת, אבל השארתי לכם 4 מיליון שקל. אני טייקון, אני תשובה. אנחנו בהחלט נודה לך אם תאפשרי לנו להיכנס רק 5 דקות לחדר העבודה. זה חדר עבודה, אין חדר, זרקתי הכל. הכל אהבתי על המדרכה מקדימה. אוטו זבל! אוטו זבל! אוטו זבל, אוטו זבל, תעצור בצד! Everything under control. למה אתם מחכים? תתחילו לעבור על זה! מה זה כולה זבל של 24 שעות? אמן, יגלו לך סרטן השד במוח. ויעשו לך קריטת אונה. יו, שוטר, שוטר, שוטר. מה זה? זה כמות שיכולה להרוג סוס, מה את עושה? בטוחה שאת בסדר?